אז סוף השנה כבר ממש מעבר לפינה, וזה בדיוק הזמן, הרגע האחרון, לוודא שלא נשאר כסף על השולחן. במדריך הקצר הזה נבין בדיוק מה צריך לעשות כדי למקסם את המצב הפיננסי לפני שהשנה נסגרת. בואו נתחיל עם שאלה שאולי היא השאלה הכי חשובה שבעלי עסקים ושכירים צריכים לשאול את עצמם בסוף השנה. והשאלה היא פשוטה. האם יכול להיות שכסף שמגיע לכם פשוט הולך לאיבוד? תראו, השעון מתקתק. דצמבר זו ההזדמנות האחרונה בהחלט לבצע מהלכים שיכולים לחסוך אלפי שקלים במס על כל שנת 2025. כל מה שנעשה החודש משפיע ישירות על שורת המס הסופית. טוב, אז חלק ראשון, בואו נבין רגע למה התאריך הזה, 31 בדצמבר, הוא כל כך קריטי. במיוחד לעצמאים, אבל לא רק. זה לא סתם עוד תאריך ביומן. ברגע שהשעון מראה חצות בלילה של ה-31 בדצמבר, הדלת הזו פשוט נסגרת, ננעלת, ואיתה נגמרת היכולת להשפיע על חבות המס של השנה שחלפה. אוקיי, אז בואו נהיה פרקטיים. הכנו צ'קליסט פשוט וברור, ממש כמה צעדים שאפשר להתחיל איתם כבר עכשיו. יאללה, 3 שלבים חיוניים. 1. לעבור על כל ההכנסות וכל ההוצאות, לוודא שהכל רשום. למה? כי כל הוצאה מוכרת שלא נכנסה לדוח היא פשוט מס שמשולם סתם. 2. לרכז רשימה של כל מי שחייב לכם כסף וכל מי שאתם חייבים לו. זה נותן תמונה ברורה על תזרים המזומנים. ו3. לבדוק כמה מקדמות שולמו למס הכנסה ולביטוח לאומי. אולי שולם יותר מדי? 3 הדברים האלה יחד ייתנו תמונה פיננסית חדה וברורה. טוב, ועכשיו בואו נעבור למהלכים הכבדים. אלו האסטרטגיות שיכולות להביא לחיסכון של אלפי ולפעמים גם עשרות אלפי שקלים. אוקיי, אז יש כאן 3 תחומים עיקריים שבהם פעולה מהירה בדצמבר עושה את כל ההבדל. קודם כל, השלמת הפקדות לפנסיה וקרן השתלמות. תכף נרחיב על זה. שנית, רכישות מתוכננות לעסק, למשל ציוד חדש או קורס מקצועי. ושלישית, בדיקת זכאות למענק עבודה. בואו נפרט. נתמקד רגע בהפקדות לפנסיה וקרן השתלמות, כי כאן מסתתר יתרון כפול ומכופל. זה לא רק חיסכון חשוב לעתיד, לפנסיה. זה גם כלי אדיר לקבלת הטבות מס משמעותיות, ממש עכשיו, השנה. עכשיו, שימו לב טוב כי זה הבדל קריטי. יש ניכוי מס ויש זיכוי מס. זה אולי נשמע דומה, אבל זה עולם אחר לגמרי. ניכוי בעצם מקטין את סך ההכנסה שעליה בכלל מתחילים לחשב את המס. זה אחלה. אבל זיכוי זה הלהיט האמיתי. זה פשוט מוריד כסף ישירות מחשבון המס הסופי שצריך לשלם. זה כמו קופון הנחה למס הכנסה. לכן, זיכוי כמעט תמיד שווה הרבה יותר. אז בואו נדבר במספרים. במקרה של ניכוי מס על הפקדה מקסימלית, החיסכון יכול להגיע לסכום יפה של כ-5,200 שקלים. זה כסף שנשאר אצלכם בכיס, במקום שילך לרשות המיסים. ומה קורה עם זיכוי מס? פה המספרים קופצים עוד יותר. הפחתה הישירה מהמס יכולה להגיע לסכום מדהים של כ-7,300 שקלים. רואים את הכוח של זה? זה הבדל עצום. יפה. אבל סוף שנה זה לא רק מיסים. זה גם זמן מושלם לעשות סדר וניקיון אסטרטגי בעסק עצמו. מה שנקרא ניקיון עומק. מה זה אומר ניקיון עומק? זה אומר לעשות ספירת מילאי כדי לדעת איפה עומדים, לבנות תקציב ותחזית לשנה הבאה כדי לתכנן קדימה, ולעבור על כל ההלוואות ותנאי האשראי. הפעולות האלה פשוט מעבירות את העסק ממצב של לכבות שריפות למצב של ניהול יזום עם יד על הדופק. אם המשפט הזה מצלצל לכם מוכר, התחושה הזאת שכל הזמן רצים אחרי העסק, במקום שהעסק יעבוד בשבילנו, זה הסימן הכי ברור שהגיע הזמן לעצור רגע, לנשום ולעשות את השינוי הזה. אוקיי, ועכשיו טיפ בונוס קטן וחשוב. כי האמת היא, לא רק עצמאים משאירים כסף על השולחן, זה קורה המון גם לשכירים. המון, אבל המון שכירים משלמים יותר מדי מס בלי שהם בכלל יודעים. איך זה קורה? ובכן, שינויים בחיים, ילד חדש, חתונה, מעבר דירה, לא תמיד מתעדכנים אוטומטית בתלוש. התוצאה? כסף שלכם שנשאר בקופת המדינה. אז תסתכלו רגע על הרשימה הזאת. החלפתם עבודה בשנים האחרונות? נולד ילד? סיימתם תואר? שירתתם במילואים? כל אחד מהאירועים האלה, ועוד רבים אחרים, יכול לזכות אתכם בהחזר מס שיכול להצטבר לאלפי שקלים. באמת שחבל לפספס את זה. אז ממש לפני שהשנה נגמרת, כדאי לעצור לרגע ולשאול, מה הפעולה האחת, הדבר האחד, שאפשר לעשות עוד היום, כדי לוודא שהכסף הזה נשאר אצלכם. אל תחכו.
הדדליין, כמו שאמרנו, קרוב מתמיד.